כן, אנחנו עובדים עם המגזר העסקי באופן רוחבי. ערב רב של לקוחות, אלה שמכירים יותר ומכירים פחות. אנחנו עושים בעצם ימי גיבוש כיף נופשים בארץ ובחול. בדיוק עכשיו סגרנו חול איזושהי חופשה מקסימה לזקפונה בפולין, משהו פסיכי לגמרי. היתרון שלנו, אני חושב, זה בעצם העובדה שאנחנו גם שוזרים פנימה תוכן שהוא שלנו. זאת אומרת, אנחנו הספקים של עצמנו. גם כאן באירוע הזה משולב תוכן שלנו. זה איזשהם פעילויות, סוג של על דרך הפשט, חדר בריחה כזה בשטח. עד עכשיו היו ביותר מ-150 לוקיישנים, ואנחנו בעצם מגיעים, משחקים את השטח, מביאים את עצמנו כספק של עצמנו. אז זה גם משתלם, גם חכם, וגם one stop shop של ניהול שלנו. אני רק אגיד שכאילו לקנות המוצרים האלה כל אחד יכול. אנחנו בעצם מוכרים שירות וחוויה. זה אומר שהסבלנות והיצירתיות, כל הרעיונות שיש לנו, זה מה שמנצח. כי אף אחד לא צריך אותי בשביל לקנות. זה כל המכלול הזה.